מה קורה, גב? וואלה, מה העניינים, אחי? בסדר, מה, קלאסיקו, אה? יואו, זה קלאסיקו. משחק של האליפות עכשיו? משחק על האליפות, אחי. ברצלונה, תיתן להם בראש. כן, הלוואי. מתאים פה איזה קולה ככה לפתוח את קולה, המשחק, נפתח. איזה שיחה ככה טוב. כן. כן. מה העניינים? היי. הבאתי קולה זורם? קולה? כן, למה? קולה. אמרתי לו לפני רגע שמתאים לי ככה קולה לפתוח את המשחק והבאת קולה. רציני? כן. וואי כבר, אתה יודע מה? הלוואי היה לי פה ביסלי אחי, מה וואו, ביסלי. יאללה. כן. רזו. מה? מה הבאת? הבאתי ביסלי. לא. אחי, תביא. בואו, תביא. אני חייב לעשות משהו. הלוואי שיהיה פה מיליון שקל. רק בסרטים זה קורה, אחי. כן. סליחה, מישהו איבד פה מזוודה?